שלום, אני ליהי קרביץ, אני בעלת ערוץ מטבח בקלי קלות. הערוץ היחידי המקורי בשם מטבח בקלי קלות. הירשמו חינם לערוץ שלי ותוכלו ליהנות מסרטונים מעולים שגם אתם תוכלו להכין. אז מטבח בקלי קלות עומד לשירותכם. נסו ותהנו. יצא חמה מהתנור, קציצת טופו בשר ענקית שניתן לפרוס ולהגיש לשולחן בתוספת של שמן זית ותבלינים, תפוחי אדמה, בטטות ועוד, מנה טעימה בתבנית אחת שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אני ליהי קרביץ ממטבח בקלי קלות, הערוץ היחידי הרשמי בשם מטבח בקלי קלות. כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין מתכונים מעולים לכל המשפחה. קישור לסרטון ההדרכה נמצא מתחת הפוסט. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות. אני ליהי קרביץ, והיום אני רוצה להכין ככה קציצה ענקית עם ירקות שניתן לפרוס ככה אפויה בתנור. אז יש לי בצל אחד גדול, אפשר לגרד את הבצל במגרדת גסה ואחר כך לסחוט מי שרוצה. אני חותכת אותו לקוביות ממש קטנות. אפשר גם כך. אוקיי. משהו ככה מהיר. מי שבינתיים לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן. תלחצו שם מתחת הסרטון על קוביית יירשם כמנוי, זה חינם. וגם על תמונת הפעמון. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם פשוט תקבלו הודעה, אוקיי? משהו כמו חצי כוס של פטרוזיליה, אם אתם רוצים יותר. בבקשה. לקצוץ גם דק. אוקיי. סיימנו עם זה. יש לי כאן כחצי קילו של בשר טחון, או עוף, או הודו, או בקר, או כבש, מה שאתם רוצים. זה במקרה עוף, או פשוט עם בקר, זה מאוד מאוד טעים. אוקיי, זה מאוד פשוט, תראו, ראיתם צ'יק צ'אק ויש ארוחה נהדרת. אני שמה שמן זית. כף כשתי כפות של שמן זית, אוקיי? עוד אני מוסיפה פפריקה מתוקה. כפית קדושה או לפי הטעם, תמיד זה לפי טעמכם האישי. אפשר גם להוסיף שנשום קדושה. פפריקה חריפה מעט, פלפל שחור מעט, הכל תוסיפו לפי מה שאתם אוהבים, מלח, אני אלך כאן על כפית. עכשיו יש לי כאן לחם, שתי פרוסות של לחם, או לבן או קצת כה, עם מקרום. השרתי במים כמה דקות, עכשיו אני סוחטת, ואני אשים, ככה אני אפורר ואני אשים בתוך העיסה שלנו, לסחוט היטב. זה ייתן קצת רכות, ואני מפוררת. אוקיי?
אם יש עוד איזה תבלינים שאתם רוצים להוסיף, בבקשה. אני מערבבת את הכל. אפשר גם לערבב ידנית, הכי טוב. ככה זה מגבש את החלבונים, כדי שכל העסק הזה לא יתפורר לנו ויתפרק. אוקיי? אני אסיים לערבב היטב ונמשיך. סיימתי לערבב היטב. עכשיו מה שאני עושה, אני לוקחת נייר אפייה. אני רוצה שהקציצה קצת תצא לי יותר עגולה, אבל לא חייבים. אתם יכולים ישר לשים ולסדר בתבנית. אוקיי? תלוי איזה אורך אתם רוצים את הקציצה. יכולה להיות יותר דקה, יותר רבה, מה שאתם מחליטים. אוקיי? להדק. כמובן שצריך להתאים לתבנית, לאורך התבנית. אוקיי? ואפשר לגלגל בצורה זו. כאן, לסובב כמו סוכריה. אוקיי? עוד אני מסובבת. אפשר בשני הצדדים ביחד. ככה אני יוצרת מאפה מהודק יותר. אוקיי? אני אקח לי תבנית פיירקס או מה שיש לכם. זה 50x35. אני פותחת את הסוכריה. אני תקף אגלגל אותה פנימה. אוקיי? לאורך. ואפשר לדחוף. אוקיי? ותסדרו אותה איך שאתם רוצים. אפשר יותר להאריך אותה. מה שבא לכם. וכעת אני עוברת לירקות. ככה. יש לי כאן בטטה אחת לא גדולה. גם תפוחי אדמה איזה 4, שני בצלים. אתם יכולים מה שאתם רוצים ככה לשים. אפשר אפונה. אפשר עוד דברים שאוהבים. אוקיי? אז כך. נתחיל עם הבצל. את הבצל אני אחתוך ככה לחצי. ולרצועות. ואני אקצר את הרצועות. אוקיי? עוד בצל אחד. אני אקח ממנו כמה רצועות דקות עגולות לקישוט. אוקיי? אני שמה בצד ואני אמשיך לקצץ את שניהם. וגם את זה מיד אני אקצץ. תפוחי אדמה מקולפים, לא מבושלים. אוקיי? גם לקוביות קטנות. רואים? אני אסיים עם תפוחי אדמה. בטטה. גם לקוביות קטנות. עכשיו בטטה זהירות איתה, כי היא פשוט מאוד מאוד קשה. הזהירות על הידיים. צריך להפעיל כוח. צריך גם סכין טובה. אז אם יש כאן ילדים שיעזרו לקצץ את הבטטה, לבקש עזרה מההורים. אוקיי? אז בטטות גם ככה לקוביות קטנות.
אז אני אסיים לי ככה עם הירקות, אפשר גם עגבניה, ונמשיך. לאחר שקצצתי את הירקות, יש כאן גם עגבניה קטנה שהוספתי, אז אתם מוסיפים מה שאתם אוהבים. אני עכשיו מערבבת ככה את הירקות עם עוד מלח פלפל, שמן, תבלינים טיפה. אז אני מוסיפה שמן זית, כף, 2. מעט של פלפל שחור. מעט של פפריקה חריפה. כפי שאני אומרת, מי שרוצה גם שנשום, בבקשה. מלח. אני אלך כאן על כפית שטוחה, או לפי טעמכם, אפשר עוד טיפה להוסיף. פפריקה מתוקה, מעט, כחצי כפית, או כמובן, כפי שאני אומרת, לפי הטעם. אפשר להוסיף כאן גם עוד תבלינים שאתם אוהבים, אפשר גם קורקום, מה שאתם אוהבים תוסיפו, אוקיי? אני מעט אוסיף גם קורקום. גם צבע וגם טעם. וגם בריאות. אוקיי, את הכל אני מערבבת. אפשר לשים גם אפונה, יצא מאוד יפה, וגם עוד תוספת טובה. שועית גם אפשר, שועית ירוקה. מהמקפיא, כן? אפונה מהמקפיא. אוקיי, עכשיו מה שאני עושה, אני פשוט לוקחת את הקציצה הענקית, ואני שמה ככה מהצד את הירקות, ואז יש לנו גם תוספות טעימות, כפי שאתם רואים, גם בשר וגם ירקות אפויים, אוקיי? צבעונים וטעימים. סיימתי לסדר את הירקות מסביב, אני לוקחת שמן זית, קצת אני שמה מעל הקלופס, הקציצה הענקית הזאת. עם מברשת בשרית, ככה אני מצפה שהיא לא תתייבש. עכשיו יש לי כאן עגבניות פרוסות שחתכתי, אז אני רוצה לקשט, זה נורא חמוד כזה. אוקיי? ויש לי גם את הפרוסות של הבצל. אז אני יכולה לפרק וקצת לשים גם איך שרוצים, יותר דק, של המקושט. וגם זה שומר על הסיסיות, וגם זה מאוד יפה, אוקיי? אז תחליטו איך שאתם רוצים לקשט. זה כאן, זה כאן. אוקיי, אפשר גם לשים קצת עלים של פטרוזיליה לקשט אותם, אבל לזה אפשר בסוף. אוקיי? עכשיו אני לוקחת מימי ברז. אני רוצה שזה קצת יתבשל לי בעדים, 3/4 כוס. בינתיים אתם פותחים תנור ל-180-190 מעלות. אנחנו נאפה את זה בהתחלה עם
כיסוי, נייר אפייה, ועליו נייר כסף. נעשה את זה כ-20 דקות בערך עם הניירות, ולאחר מכן אני אוציא את הניירות ואני אתן לזה עוד כ-20 דקות בלי הניירות, שזה יקבל צבע וככה יהיה יותר רך. אוקיי? אז זהו. קדימה לאפייה. לאחר כ-20-25 דקות, או לפי הצורך, אני מוציאה את הנייר, ואני מחזירה לתנור לעוד כמשהו 20-25 דקות, ככה שיהיה לנו צבע יפה מלמעלה, וגם הירקות קצת יותר ישחימו, ויהיו יותר רכים, גם עכשיו זה רך יותר, אוקיי? וככה תהיה לנו השכמה יפה וטעם יותר טוב כמובן, ואחלה ארוחה, ראיתם? אוקיי, אז תודה רבה שהייתם איתי. אני ליהי קרביץ, ממטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו לקבל מתכונים מעולים לכל המשפחה. אז תודה רבה ונשתמע בסרטון הבא, להתראות, ביי ביי.